ישנו ספר שנקרא דניאל איש חמודות, ומובא בספר הזה סיפורים ומדרשים נפלאים מאוד על מה שהיה למשה רבנו בשעה עלה לשמיים לקבל את התורה. ואחד הדברים שמובא שם, שמשה רבנו הלך לדבר ולשאול את הצדיקים שכבר היו בעולם וזכו לתקן, שאל אותם, במה הצלחתם? במשה רבנו, כוונתו הייתה ללמוד, איך אני אצליח בעולם הזה, אין בעבודתי ואין בהנהגת עם ישראל. באחד הצדיקים שמשה רבנו פגש בשמיים, זה היה אמרם, אבא של משה רבנו. משה רבנו הגיע להיכל של אמרם, ואמרם אמר לו, בני משה, אני יודע למה באת לשמיים, לקבל את התורה. עכשיו אלמדך כיצד להנהיג את עם ישראל. והוא אמר לו בלשון הזאת, הוא אמר לו, תדע שהעיקר זה על ידי רחמים, אהבה, שמחה ונתינה. בשעה שאתה סולח, בשעה שאתה מרחם, עצם הרחמים והשמחה והנתינה שאתה מרגיש בלב, זה עצם האור האלוקי שהקדוש ברוך הוא מאיר לך בתוך הלב. לעומת זה אומר, הכעס, ההקפדה והקנאה, זה מהשיגים והפסולת של היצרה שבתוך הלב שלנו. על כן אומר אמרם למשה רבנו, כל ימי חייך תראה לרחם, לסלוח ולאהוב את עם ישראל. להקדשת השיעורים של הרב להצלחה, לזיווג, שלום בית, רפואה, לעילוי נשמת. התרומה עבור עזרה להפצת התורה. ניתן לפנות לטלפון 02-650-2929. תודה רבה ותזכו למצוות.